בחדשות, הטרגדיה של משפחת די. שלושה ימים אחרי ששתי אחיות נרצחו בפיגוע ירי בבקעה, מתה מפצעיה גם אימן. צריך להתפלל בשביל אימן, האישה הכי יפה וחזקה שאני מכירה. תתפללו, אנחנו לא יכולים להבין אותה גם. בעקבות הביקורת הציבורית על המצב הביטחוני, מיד מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה. נמשך המצוד אחרי המחבלים שביצעו את הפיגוע. היום קצין וחייל נפצעו בהתקלות בשכם. מחבל חוסל באזור יריחו. בריחות בירושלים לקראת ההחלטה אם לאפשר ליהודים לעלות להר בעשרת הימים האחרונים של רמדאן. שר הביטחון בעד, המפכ"ל מתנגד. כ-20 אלף איש צעדו היום למאחז הלא חוקי. אביתר, בהם שרים וחקים. קריאות נגד בן גביר. מתפטר. כל יום מפחדים לנסוע בכבישים, חודרים פה אנשים. לך הביתה, באת לעשות עלינו סיבוב. אחד ממובילי המחאה נגד המהפכה המשפטית זומן לחקירה בגלל ציוץ נגד השוטר המכה. סכנת כערות האש שהפכו ללהיט בחצרות בישראל. אישה נכוותה קשות. אחזה באש מטורפת. הקערה נסדקה, התפוצצה. אלה הצלקות. אחרי ניתוח השתלת עור שעברתי ביד ימין. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. 75 שנים למסמך הציוני ההיסטורי. יגאל מוסקו עם הצאצאים של חותמי מגילת העצמאות על ישראל 23 והכרה בעם. כשעברה המגילה ברחוב, הלכתי מתחת למגילה, מתחת לשם של סבתי שהיא חתמה. זה היה מאוד מרגש. שלושה עשורים אחרי צעירי לחשפם ואמסטרדם, נוער שוליים מתאחדת, כתבנו ליווה אותם בחזרות. ואחרי השרב, רוח ושיטפונות, ברביעי שלג בחרמון. שלום לכם, ערב טוב. הטרור גובה היום קורבן נוסף. לוסי לאה די, בת 48, שהייתה אימא לחמישה ילדים, מתה היום מפצעיה. זה קורה שלושה ימים אחרי הפיגוע בבקעה, שבו נרצחו שתיים מבנותיה.